אם היית צריך לקחת מחשב, המוח לצורך העניין זה מחשב, נכון? יפה. אוקיי, בוא נגיד שצריך לקחת מחשב ולתת לו פקודה, האם זה קרה היום, אתמול, מחר, מחרתיים, קרה או לא קרה. כמה פרמטרים צריך לשנות אצלו? רק פרמטר אחד. היה קרה או לא קרה, כאילו האם זה כבר קרה, קרה קורה יקרה, אוקיי? ואם אתה אומר לו יקרה, אתה צריך לתת לו טווח, ואם אתה אומר לו קרה, צריך לתת לו טווח, וזהו. זה רק פרמטר, כאילו רק עוד פרמטר שאומר למוח, האם זה קרה, קורה, או יקרה. אבל זה לא מעבר לזה. אבל כל הפעולות האלה נתבסות עכשיו, מסתמכות על דאטה שהגיעה מהעבר. לא, זה לא נכון, אין עבר. מסתמכות על דאטה שהגיעה מהעבר. אתה לא באמת יודע שיש עבר. אתה לא יודע, כי תמיד יש עכשיו, אבל הדאטה, שנניח אתה אומר קיר, לבן, שחור, איפה הגיע המושג לבן שחור? עכשיו נוצר הלבן שחור. ההבדלה נוצרת עכשיו, אבל המילים מאיפה מגיעו? תקשיב, אני מבין מה אתה אומר, זה היבט אחר. אתה אומר שלצורך העניין, מה הוא אומר? הוא אומר שלצורך העניין לא יכול להיות עכשיו בלי קודם. זאת אומרת, גם אומר לך, הנה קיר, זה חייב להיות ביחס למשהו אחר שהיה קודם. כי אם נגיד הפעם הראשונה שראית משהו, אי אפשר להגיד לך זה קיר. הדבר הראשון שאתה רואה בחיים, אי אפשר להגיד לך הנה קיר, כי אתה עוד לא מכיר דברים אחרים, אז איך תדע שזה קיר? אוקיי, זה מה שהוא אומר, בסדר? זה נכון שכל אתה רואה שחור, זה ביחס למה שאתה יודע על שחור, בסדר? אבל בגדול, אני עכשיו אומר לבית אחר. אני אומר שכשאתה אומר, הנה קיר, ביחס לזה שקודם ראיתי שולחן, גם את הקיר וגם את השולחן שמו לך עכשיו בראש. כאילו, עכשיו הכניסו לך מחשבה שאומרת, זה קיר ולא שולחן. אבל שניהם נכנסו לך עכשיו לראש. כאילו, יכול להיות שאף פעם לא ראית את השולחן, את פשוט עכשיו דחפו לך שתי תמונות. תקשיב רגע, תקשיב. אני לוקח מחשב, שעכשיו אני מכניס לו שתי תמונות לראש. תמונה של שולחן אומר לו קודם, תמונה של קיר אומר לו עכשיו. עכשיו, הוא לא צריך לראות קודם את השולחן. עכשיו נתתי לו תמונה של שולחן, וצירפתי לשולחן הזה פרמטר קודם, ועכשיו נתתי תמונה של קיר, אמרתי עכשיו. זאת אומרת, זה נכון שבמוח עצמו הוא אומר, זה עכשיו אני רואה קיר, בניגוד לזה שקודם ראיתי שולחן, נניח. אוקיי, זה נכון. אבל מצד האמת, יכול להיות שגם שולחן, שאתה חושב שראית אותו קודם, אתה אומר, עכשיו אני רואה קיר ולא שולחן שראיתי קודם, אתה לא באמת ראית אותו קודם, רק עכשיו אתה חושב שראית קודם שולחן. אתה יודע? עכשיו, כמו שהמוח שלך... איפה המשחק הזכירה פה? הזיכרון איפה פה המשחק שלו? עוד פעם, כל דבר... אם זה עכשיו, אז כל דבר, תקשיב רגע, כל דבר, אפשר להסתכל עליו בהרבה צורות. אפשר להגיד שכל מה שאתה חושב שקרה, באמת קרה, עכשיו השאלה אם אתה זוכר אותו או לא. אפשר כל דבר להסתכל עליו בהרבה צורות. נלך למתון לזווית אחרת. מהזווית הזאת אין משמעות בכלל לזיכרון. מה זה זיכרון? מה אתה חושב עכשיו? או שאתה חושב על זה, או שאתה לא חושב על זה. יכול להיות שמה שאתה זוכר זה בכלל לא קרה. אתה רק חושב שזה קרה, וזהו. יכול להיות שמה שאתה חושב שקרה, גם לא קרה. אתה גם לא יכול לדעת שזה קרה. אתה יכול לדעת שאתה חושב שיש לך תמונה בראש ויש לה תאריך, אבל אתה לא יודע שזה קרה. אתה עכשיו יכול לקחת מצלמה, לצלם תמונה של עכשיו, ולמטה לשים תאריך של אתמול, נכון? אז תגיד, זה צולם אתמול, אבל זה לא צולם אתמול, צולם עכשיו בכלל. נכון או לא? רגע, נכון. זה נכון. אתה רק מאמין. רק מאמין. אתה מאמין. פטי. אתה מגיע הביתה, תקשיב רגע. אתה מגיע הביתה, אתה אומר, זה הבית שלי. איך אתה יודע שהוא שלך? נכנס לשכנה. איך אתה יודע שהוא שלך? אתה מאמין. אתה מאמין, אתה אומר, יש לי... זה אתה מפתיע. אתה אומר, זכור לי שהייתי פה אתמול, זכור לי ששילמתי. זהו. זהו. באותו מידה, אם היית שיכור, היית רואה דלת אחרת פתוחה, כל שאתה נכנס. והיית אומר, זה בית שלי. כמו שקורה לפעמים. זהו, זאת התשובה, מאמין? מה? מאמינים? כן. כל ההיסטוריה שלי זה אמונה שאני מדמיין. עוד פעם, מהיבט מסוים. מהיבט מסוים. כן, אנחנו דברים עכשיו על היבט מסוים. כאילו, מצד האמת, אנחנו לא צריכים יותר מרגע אחד, כדי לשתול לבן אדם מחשבה על משהו שקרה לפני מיליון שנה. זאת אומרת, מספיק שתהיה קיים רגע אחד כדי שתדע על משהו שקרה לפני 100 מיליון שנה. כאילו, אם נלך לפי הפשט, אז בן אדם, בשביל לדעת מה קרה לפני שנה, צריך לחיות שנה. כאילו, איפה אני יכול לדעת מה קרה לפני שנה אם לא הייתי לפני שנה? מצד שני, זה לא מחויב, כי יכול להיות שאתה תהיה קיים רגע אחד, והמציאות תכניס לך מחשבה, אתה יודע, לפני שנה קרה ככה. כאילו, תמונה, פלוס תאריך שנה, ואתה אומר, קרה לפני שנה. זה הכל. יכול לתת עוד את זה? מה? אמרת
שזה היבט אחד. יש את היבט הרגיל, שמה, ש... שמה שקרה קרה, מה שקורה קורה, מה שיקרה יקרה. מה זאת אומרת? אבל אין עבר, אז איך מה שקרה קרה? אם אין עבר, אז איך מה שקרה קרה? אמרת שאין עבר. זה הכל זוויות שונות לראות את הדברים. אפשר להגיד שמה שאת חושבת שקרה באמת קרה, אפשר להגיד שמה שאת חושבת שקרה לא באמת, את רק חושבת שהוא קרה. מה יותר אמיתי? זה קרה או אני חושבת שזה קרה? מה יותר אמיתי? צד האמת. אני חושבת שזה קרה. בכל מקרה זה אני חושבת הכל אני חושבת. נכון. את חושבת שזה עכשיו. מה יותר ודאי? מה יותר ודאי? שכרגע יש לבינם תמונה בראש עם תאריך של אתמול, או שזה קרה אתמול? מה יותר ודאי? יותר ודאי שכרגע יש לך תמונה שכתוב תאריך אתמול. אתה מאיפה אתה יודע מי שזה קרה אתמול? אתה לא יכול, אתה יכול להוכיח? איך תוכיח? זה אתמול, זה לא קיים. עכשיו נגיד שתביא וידאו, תראה הנה יש לי וידאו. יש לי וידאו. מה זה? יש לך כרגע, יש לך תמונה שיש וידאו שתאריך של אתמול. איפה אתה? אולי זה לא אתמול, אולי זה עכשיו נוצר. היו עדים. עכשיו יש עדים. עכשיו יש עדים. שעכשיו הם חושבים שזה קרה אתמול. שעכשיו הם חושבים שזה קרה אתמול. הם חושבים שזה קרה משנה, כן. אז הם גם מאמינים. אז הם גם מדברים. לא, זה לא רק הם מאמינים, זה אתה מאמין שהם אומרים לך בכלל. טוב. אתה אמרת, זה לא הם אומרים, זה אתה מאמין שהם אומרים. עכשיו, זה זווית אחת, זווית נוספת, אפשר לשחק אחרת, אפשר להגיד בכלל הפוך, אפשר להגיד כל מה שאתה חושב שגם מה שיקרה כבר קרה, רק אתה כל פעם רואה משהו אחר, רק התמונות מתחלפות לך בראש. יכול להיות שמה שהולך לקרות לך, גם כבר קרה. אלא מה? שאתה עוד לא ראית את התמונה. כאילו, תקשיב, מה שיקרה לך בעוד 3 שנים כבר קרה, כבר קיים, יש אותך... לא הסתנכרנת עם העובד. כן, רק המוח שלך כל פעם רואה איזה תמונה אחרת, אל תדאג, אתה תגיע לתמונה הזאת, אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו, נגיד, אני אשים סרט בטלוויזיה, אוקיי? עכשיו, הסרט הוא באורך 2 שעות. עכשיו, כשאני שם אותו, כבר מראש יודעים מה יקרה בעוד 1.5 שעות, יכול, אם אתה רוצה, אתה יכול לקפוץ, בעוד 1.5 שעות יהיה, נכון? יפה. עכשיו, אלא מה, שכל רגע אתה רואה תמונה אחת. אבל זה שכל רגע אתה רואה תמונה אחת, הסוף כבר ידוע. צולם מראש. זאת אומרת, יכול להיות, זאת אומרת, יכול להיות תיאורטית... איזה מכה אחת. זאת אומרת, יכול להיות תיאורטית מהיבט מסוים, שכבר מה שהולך לקרות לך כבר קרה, רק שפשוט לוקח זמן להראות לך את זה. אתה כאילו כל רגע רואה פריים אחד בסרט, עד שתראה מה קרה, מה כבר קרה בכלל. אתה הולך לראות מה קרה. יכול להיות שכל הזוויות נכונות, בבת אחת. ומה האמת באמת? שכל זה באמת נכון. אז מה עוד יותר אמת? מה עוד יותר אמת? שאין שמצד האמת באמת, או אתה לא באמת יודע בכלל שיש הבדל בין משהו למשהו. אז אם בכלל אין הבדל משהו למשהו, על מה שאלה קרה, קורה, יקרה, זה כל מיני. אז למה אתה יכול לחשוב על זה ככה בכלל? למה אתה יכול לשאול את השאלה? למה אתה בנוי בצורה כזאת שאתה יכול לשחק עם זה בכלל? למה זה חשוב? לא הבנתי את השאלה. למה אתה הוגה את השאלות האלה בכלל? למה? אני הוגה או באופן כללי? למה בן אדם הוגה? אנחנו בנויים לחפש כל מיני דברים, תשובות, אז למה? למה אני מתוכנתת ככה? למה? אם אין איזה מטרה. אני אמרתי שאין איזה מטרה? כן. שמצד האמת זה לא ממש משנה. לא, אמרתי אם אתה נצמד לאמת, לא, זה הוא אמר, זה לא אני אמרתי. זה הוא אמר, אני לא אמרתי את זה, הוא אמר את זה. אז מה נכון מצד האמת? שנייה, הם אמרו את זה, אני לא אמרתי את זה. זה צריך לשים לב מי אמר, את שמעת את זה, אבל זה לא אני אמרתי. אני אמרתי שאם בן אדם יצמד לאמת עד הסוף, אז הוא לא באמת יכול לדעת שיש הבדל בין מה שישנו למה שאיננו, ואז ממילא אתה לא באמת יכול להבדיל בין שום דבר לשום דבר, ואז ממילא אתה לא יכול להבדיל בין קרה, קורה, יקרה. אז אתה לא באמת יכול, ואז באמת כל הדיון הזה הוא דיון סרק. איך אתה יודע שמצד האמת אי אפשר... תבדקי. אי אפשר לדעת? תבדקי. מגיע למקום שאי אפשר לדעת? תבדקי, כן. אם בן אדם יהיה אמיתי עם עצמו עד הסוף, המוח לא באמת יכול לדעת שיש הבדל. מאיפה אתה יודע שיש הבדל? אולי אין הבדל. אולי המוח יכול לעשות את זה. אז תבדקי. קח קצת זמן. אוקיי. טוב. איך המנגנון של אימות בדיקת מידע מעבר? נגיד, אני יודע, בכלל קיים, שאני יודע, אני אומר, אני זוכר את זה שזה היה כך וכך, נגיד, קוראים לו איקס, נגיד, פלוני. נגיד, פתאום אני יכול לשנות על סמך העבר, נגיד, אני אומר שקוראים לו פלוני. אבל יכול להיות, נגיד, בעקבות זה מידע מסוים פה, התחדש לי שקוראים לו משהו אחר בכלל. ואז אני, פעמים שאני משנה דעתי, בעקבות המידע החדש שמערער על הזיכרון, ופעמים אני לא משנה דעתי, כעצב בזה, כל התנועה הזאת, איך זה עובדת? איך זה עובד המנגנון הזה? אז בוא נגיד לחדד את השאלה, הוא שואל איך המוח מאמת, איך הוא יודע עד כמה זה באמת קרה.
נגיד במערכת אתה יודע כמה זה באמת קרה. אז קודם כל בגדול, יש לך במוח ליד כל אינפורמציה, שנגיד כתוב לך קיר, לבן, עכשיו. יש לך כאילו המון מידע, המון מילים בראש, אוקיי? ויש ליד כל דבר, יש עוד פרמטר נוסף, שהוא מ-0 עד 100 נגיד, שאומר לך כמה אתה בטוח בזה. זה עוד פרמטר, הוא אומר לך טוב, ובזה אתה בטוח 92, וזה אתה בטוח 26, וזה אתה בטוח 38, הוא אומר לך גם כמה אתה בטוח בזה, ואז אתה מתחיל לשחק עם המידע בראש. אתה אומר, רגע, יש לי מחשבה אחת שאומרת לי שזה קרה ואני בטוח בזה 22. יש לי מחשבה אחרת אומרת לי שזה קרה ואני בטוח בזה 30. אז מה לוקח? 30. אתה מבין? ככה זה עובד. זה רק מחשבות. אבל אלא מה, שבדרך כלל, נגיד לדוגמה אלא מה, שזה כל מה שאמרתי זה נכון. כאילו גם כמה אתה בטוח בזה, גם זה רק מחשבה, יש מחשבה שאומרת ואתה מאוד בטוח בזה. אתה לא בטוח בזה, אתה בטוח בזה קצת, אתה בטוח בזה הרבה. כי למה אתה בטוח שמה שקורה עכשיו, הוא יותר בטוח שהוא קורה מאשר מה שקרה אתמול? כי המוח שלך אמר לך, תקשיב, תאמין לי, מה שקרה אתמול זה פחות בטוח מה שקורה עכשיו. בוא תמיד, אני יכול להגיד לך הפוך, תקשיב, מה שקרה, מה שאתה חושב שקרה אתמול זה יותר בטוח מה שקורה עכשיו. לפעמים... יכול להגיד לך גם הפוך. לפעמים המוח חושב ככה? יכול... כן, אם אתה שואל האם לפעמים, כן. למה לא? לפעמים הוא חושב הכל. אז כמה... אבל יש אנשים, יש אנשים שבאמת מתבלבלים, שמשהו שקרה בעבר, הם חושבים שהוא קורה עכשיו, למרות שעכשיו זה לא קורה, גם זה קורה לפעמים. נכון. אלא מה, שיש פה עוד פרמטר נוסף, שבדרך כלל המוח גם לא עושה את זה בצורה אקראית, הוא עושה את זה בצורה יחסית מסודרת. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד על דברים שקורים, כאילו אם באה המחשבה שאומרת עכשיו, בדרך כלל הוא מצמיד לה ערך של אמינות גבוה יותר. אתה הבנת אותי? כן. אם נגיד זה משהו שאתה אומר לך, טוב, אתה רואה, אתה שומע, אתה מריח, מאיפה נדע שאני שומע? לא מוח לך, תקשיב, קיר דרך ראייה, קיר דרך שמיעה. זה מנף, מלא דברים קורים שם, ובדרך כלל, ובדרך כלל גם כן נגיד, אם כתוב ראייה פלוס שמיעה, כאילו אם יש לו פרמטר ראייה פלוס שמיעה, אז הוא משקלל לך את זה לרמת אמינות מסוימת. כי הוא אומר לך, זה גם ראייה וגם שמיעה, וגם נגיעה. ברמת אמינות מסוימת, בדיוק, תמיד, אבל זה רק... אבל באותו מידה, הוא יכול להחליט לך אחרת. אם נגיד לדוגמה, נגיד, היית שיכור, נניח, אז המוח שלך אוטומטית אומר לך, אם אתה רואה את זה, אז תטיל בזה ספק, אתה שיכור. כי זה שאתה שיכור, אתה יודע יותר בוודאות מזה שאתה רואה משהו. תמיד, הוא באותו מידה אומר לך, אבל אתה ראית את זה דרך הראייה, ודרך הראייה שלך מטושטשת, אז אם הראייה שלך מטושטשת, אז זה לא אמין. כי הוא בסך הכל החליט באותו רגע, תקשיב, הראייה כרגע היא לא אמינה, הראייה היא אמינה. זהו, זה רק... ולמה הוא מחליט שהראייה לא אמינה? כי אתה יודע שיש לך ידיעה יותר ודאית, שאתה שיכור, יש לך ידיעה יותר ודאית, שאם אתה שיכור, יש לך לא אמינה. בסופו של דבר, כל חוויית המציאות שלך מורכבת מידיעות שונות, וגם הידיעה שאתה יודע כמה זה קורה, גם זה אמונה. כאילו, גם המחשב, גם התחושה שאומרת, זה באמת קורה, זה לא באמת קורה, זה הולך לקרות, זה עוד לא קרה, אני בטוח שזה יקרה, אני לא בטוח שזה יקרה, גם הבטוח או לא בטוח, גם הוא סוג של מחשבה. אבל אם אתה ואפילו זה, ואפילו זה שאתה מבדיל בין המחשבות השונות, גם זה מחשבה. איך אתה יודע שיש הבדל בין מחשבה של קיר למחשבה של שולחן? איך אתה יודע? גם זה מחשבה, זה מחשבה הכי בסיסית. אוקיי, אבל גם זה מחשבה, גם אפילו שאתה מבדיל, גם בשביל להבדיל בין המחשבות, גם בשביל זה אתה צריך מחשבה. צריך מחשבה שתגיד לך, תקשיב, יש הבדל, אתה רואה, זה שני דברים שונים, זה לא אותו דבר. אל תתבלבל. רגע, אבל למה חשוב לך להגיד שזו מחשבה, כאילו... לא מחשבה, תחושה, זה לא משנה. תחושה, לא משנה, כאילו... יש רמה יותר גבוהה של ודאות? אתה אומר, לא, לא, זה רק מחשבה, לא, לא, זה רק תחושה, לא, לא, זה רק אמונה. קח אחד מהמילים האלה ותגיד לי, זאת המילה הזאת... לא, אין. אז זאת אומרת ש... לא, אין משהו יותר גבוה מזה. אז זאת אומרת שברגע שאתה אומר שזה רק אמונה, מחשבה או תחושה, למה זה אתה אומר את אותו דבר, אבל אתה בטוח בדבר הזה שזה רק אמונה, תחושה או... ולכן זה יכול להיות שזה גם לא. עוד פעם. נניח, אתה אומר את המילה, אתה אומר, זה רק תחושה... אתה אומר, האם יכול להיות שזה גם לא? יכול להיות שזה גם לא. לא, כאילו, כשאתה מציין, זאת רק מחשבה, זאת אומרת, אין משהו אחר להגיד. לא, אני אסביר לך למה. או שזה רק אמונה. אני אסביר לך למה, תשיב. כרגע בעולם המושגים שלו, הנוכחי, מבחינתו, להחזיק משהו, זה יותר ממשי מאשר לחשוב על משהו. כרגע מבחינתו. כן, אבל אתה עשית את זה בחבילה אחת, אני מנסה להסביר לו שלפי עולם המושגים שלו, שיבין
אני אומר, אני אומר משהו שהוא, אני אומר משהו שהוא לא, לא נכון, תסתכל. אני לא אומר לו שזה שהוא רואה קיר, אין באמת קיר. אני לא אומר לו את זה. יכול להיות שיש קיר, יכול להיות שהוא באמת לבן, ויכול להיות הרבה דברים באמת. אני אומר משהו אחר, שידע שמצד האמת מספיקה מחשבה כדי שהוא יחשוב שיש פה קיר לבן כזה. בלי תחושה. תחושה, זה לא משנה. עוד פעם, תקשיב, כשאני אומר, מה הבנת? השאלה שלי... מה הבנת? לא יודע מה השאלה, מה הבנת? הבנת שזאת מחשבה. לא, אני אמרתי משהו נוסף. רגע, יש לי שאלה שאני... לא, לא משנה מה השאלה. אבל מה זה משנה, הבעיה שלך, מה זה משנה מה השאלה? קודם, מה הבנת אותי? שאם הוא רואה קיר לבן, אז הוא שידע שזה רק מחשבה. לא, אני לא אמרתי, זה בדיוק מה שאמרתי שלא אמרתי. אז זהו, עכשיו ראית, אמרת משהו, אני אמרתי, אתה הבנת? אני אמרתי שבמחשבה מספיקה רק מחשבה לחשוב שיש קיר. אני לא אמרתי שזה רק מחשבה, זה הבדל גדול. אני לא אמרתי, תדע לך שמה שאתה רואה זה רק מחשבה. אני לא אמרתי את זה, זה אולי אתה אמרת. לא, אבל שאלתי שאלה, אבל שאלה, קודם כל תבין מה אמרתי, אחר כך תשאל את השאלה. אני חוזר עוד פעם, אני לא מנסה לומר שמה שאתה רואה זה רק מחשבה. אני לא יכול להוכיח שזה רק מחשבה. איך אני אוכיח לו שזה רק מחשבה? אולי זה באמת קורה? אני יכול להוכיח לו שזה שהוא חושב שהבית שלו זה רק מחשבה? אולי זה באמת שלו? אולי באמת יש מציאות ובאמת זה שלו? איפה אני יודע שזה רק מחשבה? אני לא אומר לו, תקשיב, כל מה שאתה חושב זה רק. אני אומר לו, תדע לך שמצד האמת מספיקה אפילו רק מחשבה אחת כדי שתחשוב שזה שלך. זה מה שאמרתי. אתה הבנת אותי? כאילו, אל תהיה בטוח שזה ככה. לא אמרתי לו, תהיה בטוח שזה לא באמת קורה, ותהיה בטוח שזה רק מחשבה. לא, זה לא השאלה שלי. מה הבנת? לא משנה, מה הבנת? שלא יהיה בטוח שזה רק מחשבה. לא. יכול להיות שזה לא מחשבה. מה? הפוך בדיוק. אז זהו, עכשיו הבנתי. אני מציע לך להתחיל להגיע למפגשים, אבל רציני, אתה לא מקשיב. תקשיב, אני מבין שיש לך בראש איזה תרחיש שלם, אבל בוא תנסה גם להקשיב. אז לא, יש לי שאלה רגע, אני חושב שאלה. על מה? על בקשר למה שהוא דיבר. אז סתם שאלה אחרת. לא, אותו נושא. לא, אז תכף, אז סתם תהיה. טוב. אתה הבנת את הנקודה? אני הבנתי שבודדת את רק מחשבה. מה אני מנסה להסביר לו על המחשבה? שלא משנה המציאות, מספיק המחשבה. המחשבה נותנת כוח כאילו להכל, ואז כבר זה לא משנה. ברגע שיש את המחשבה, היא מעל. משהו כזה. נניה, טוב טוב, אתה הבנת אותי? זה לא פה. רגע, רגע, אם אף אחד לא הבין פה, זה לא פה, אז לא אנחנו... אתה חושב שאף אחד לא הבין פה. אני חושב שאף אחד לא הבין. אם כולם רעבים והמכולת סגורה, זה עדיין בעיה של הרעבים, לא של המכולת, נכון? בסדר. חברים, אני מסביר עוד פעם. אני לא מנסה לגרום לך לחשוב שכל מה שאתה חושב, או מה שאתה יודע, או מה שאתה מרגיש, זה רק מחשבה. אני לא מנסה לגרום לך לחשוב את זה. גם זה לא הגיוני שאני אנסה לגרום לך לחשוב את זה, כי זה בעצם אומר שאני אנסה לגרום לך לחשוב על משהו שהוא מחויב, ומי אני שאני אגיד לך שמשהו מחויב, אוקיי? מי אמר שזה מחויב? אולי לא. אני מנסה להגיד משהו אחר. אני מנסה להגיד שמצד האמת, אם אתה תתבונן, אתה תראה שאפשרי אפילו מחשבה שתצליח, שתצליח ליצור לך תחושה של משהו שיקרה גם בלי שהוא באמת יקרה. כאילו, אל תחשוב שמחויב שזה באמת קרה. מחויב שאתה חושב שזה קרה. האם זה באמת קרה? או שכן או שלא. זה מה שאמרתי. אני לא אומר שזה לא באמת קרה, אני לא אומר שאתה לא באמת רואה קיר, אני לא אומר שהקיר לא לבן. אני אומר שיותר בטוח שאתה עכשיו חושב שאתמול ראית סוס, מאשר שאתמול ראית סוס. זה מה שאמרתי. יכול להיות שראית סוס. יכול להיות שאתה קיים כבר 300 שנה, ואתה רק חושב שאתה קיים פחות. יכול להיות מלא דברים. אבל מה שאני אומר, שיותר בטוח, אם אתה עושה ברור במוח, מה אני בטוח? אני בטוח בזה או לא בטוח בזה? אז אתה יותר בטוח, יותר יהיה אמת לומר, כרגע יש לי בראש תמונה של סוס פלוס תאריך של אתמול, מאשר אתמול ראיתי סוס. זה כל מה שאמרתי. אז רגע, אז פה אני רוצה לשאול שאלה. תמתין, אתה הבנת? כן, אבל... מה הבנת? כאילו, ההבחנה... אתה לא מדבר אם זה, אם זה היה, או השאלה איננה, אתה לא עוסק בי אם זה היה באמת או לא היה. אלא... אני כן עוסק בזה.
לא, כאילו, מבחינת מה שמודגש כרגע, ש... שגם היה, גם נאמר שלא היה, אפשר לצייר במחשבה שלי שראיתי אתמול סוס כזה. ואם אתה צריך לשאול את עצמך, מה אני בטוח? אני בטוח שאני חושב שזה היה, זה בכל מקרה נכון, גם אם זה היה במציאות או לא היה במציאות. כאילו, אל תהיה בטוח שאם אתה חושב שזה היה, שזה היה. זה כל מה שאמרתי, זה לא מחויב. לך בברירת מחדל יש אמונה שאומרת ככה, אם אתה רואה תמונה במוח פלוס תאריך של אתמול, זה אומר שאתמול ראית סוס. אני אומר לך, זה לא מחויב. אתה יודע מה כן מחויב? שכרגע אתה רואה תמונה כזאת עם תאריך של אתמול. זה מחויב. מה זה, לכל מה זה משנה? זה לא משנה. למי זה כן משנה? למי שמחפש את האמת. מה זה משנה? זה לא משנה בכלום, זה לא ייתן לך כלום, זה חבל על הזמן, בזבוז זמן. לא, אני מדבר מבחינת המציאות שלי. מי שמחפש את האמת... נגיד אם... אתה איתי? מה אני צריך לפחד מזה? אתה איתי? מי שמחפש את האמת זה משנה לו. הוא רוצה לדעת את האמת. יש סוס או אין סוס, זה הוא רוצה לדעת את האמת. מה זה משנה אם אני, מה זה משנה אם זה היה? או אם אני רק חושב שזה היה. אתה רוצה לדעת את האמת? צריך לברר את זה. זה הכל. תגיד, מה אכפת לי מה קורה באמת? אוקיי, לא אכפת לך, זה הדעה שלך. בהנחה שיום אחד יענן אותך לדעת מה באמת קורה סביבך, ותתחיל לבדוק רגע, אני בטוח או לא בטוח. אז אני אומר לך שתדע שאם אתה תתבונן, אתה תראה שאתה לא באמת בטוח שזה קרה, אתה בטוח שאתה חושב שזה קרה. זה כל מה שאמרתי. עמדה. מה אתה רצית לקרוא? מה אתה רצית לשאול? אתה אומר שנניח, שיותר בטוח כרגע שאני חושב שזה קרה, נניח שראיתי סוס. שמה? בטוח, יותר בטוח שכרגע אני חושב שראיתי סוס אתמול. אני חושב שראיתי סוס אתמול. כן, זאת אומרת, כי הכל עכשיו, כי נניח ברגע... עכשיו, רגע, אם אנחנו נוריד את המילה, אני כרגע חושב ש... כאילו, ביום יום, אתה חושב את אותו דבר, רק את המילה, אני כרגע חושב שאתה מוריד. אוקיי. ואז במילה, אני ראיתי סוס, אני רואה, אני חושב שכאילו יקרה. זהו, אתה רק הורדת לפני כן את הקידומת, אני כרגע חושב ש... אני רק הוספתי לך את הקידומת, אני כרגע חושב ש... ראיתי. אני כרגע חושב ש... שמעתי. אני עכשיו חושב ש... X. כאילו שיש מצב שהוא לא המצב הזה. מה? נניח, אתה אומר, אני כרגע חושב שאתמול ראיתי סוס. זה יותר אמיתי. אתה לא מסכים עם זה? אני מסכים עם זה, אבל רגע, תן לי... לא, רגע, זה לא יהיה יותר אמיתי אם אתה תחשוב... זה לא יהיה יותר אמיתי אם אתה תחשוב שיש לך הוכחה שזה לא קרה אתמול. זה לא יהיה יותר אמיתי, אתה לא יכול להוכיח שזה לא קרה אתמול. אם אתה תגיד, לא נכון, זה לא קרה אתמול. זה מה שהאמת היא שאני כרגע חושב ש... מאיפה אתה יודע, אולי זה גם קרה אתמול. אני אמר, אתה מבין, זה לא אמרתי שזה לא קרה אתמול. רק אמרתי שאתה מבחינתך יותר אמיתי כלפיך לומר שאתה חושב שם את זה. אני לא נגד מה שאתה אומר. אז? אני אומר שאתה עושה פה הבדלה בין משהו שקרה אתמול לבין משהו שאני חושב עכשיו שקרה אתמול. אתה לא מבין את ההבדל? אתה לא חושב שזה? אני מבין את ההבדל, אבל אני שואל שאלה... אז למה אתה אומר אני עושה הבדלה? יש הבדלה. אם אתה מסכים, תגיד יש הבדלה. יש הבדלה, אז אני רוצה לבוא את ההבדלה הזאת. נניח שאני לא חושב שאני בטוח שקרה אתמול שראיתי סוס, בסדר? אתה בטוח שקרה אתמול שראיתי סוס? כן, נניח ש... יש לך מחשבה אתמול ראיתי סוס ואתה בטוח שזה קרה. אז הדומה בין שני המקרים ששניהם זה מחשבה, אז מה ההבדל ביניהם? נניח אני חושב עכשיו שראיתי סוס. אין הבדל ביניהם. אתה מבחינתך... לא, זה כל מה שרציתי להגיד ששניהם זה מחשבה. שנייה, אתה מבחינתך, אם אתה חושב שראית סוס, או אם ראית סוס ואתה חושב שראית סוס, אותו דבר. אם לא ראית סוס, ואתה חושב שראית סוס, או אם ראית סוס, ואתה חושב שראית סוס, בשניהם זה אותו דבר. זאת אומרת, מה שאני מתכוון להגיד, שאין מצב שראית סוס בלי שחשבת את זה. עוד פעם. אתה אומר, אתמול נניח יש, או עכשיו אני חושב שאתמול ראיתי סוס, בסדר? ויש מצב שני שאתמול ראיתי סוס. לא יצויר, בוא נגיד את זה. שני המצבים האלה זה מחשבה. לא יצויר שהיה אפשר... לשתול לך, לא יצויר שבאמת היו שותלים לך את המחשבה שאתמול ראית סוס בלי שראית אותו, זה היה שווה ערך בתחושה לכאילו באמת ראית את הסוס. נכון. נכון, כי זה כל הרעיון של לשתול לך מחשבה. כל הרעיון של לשתול לך מחשבה. אז כאילו, אז מה אנחנו מדברים עכשיו? אז לא, אנחנו מדברים. אתה אומר, אז למה זה רלוונטי? אנחנו מדברים על אותו דבר, אחד אנחנו מוסיפים, אני חושב, והשני אתה אומר, לא, אני לא חושב, אני ראיתי סוס אתמול, אבל לכאורה זה אותו דבר. נכון, אז אתה עכשיו שואל את מה שהוא שאל, הוא אומר מה זה משנה, זה בסוף אותו דבר, מה זה משנה? מה זה משנה לי שאני יודע שאני חושב שראיתי סוס? ומה זה משנה?
אז אני אסביר לך עוד פעם. ביום-יום, כשאתה מגיע לבית שלך, אתה נכנס בדלת, לא בגלל שהבית שלך, אלא בגלל שאתה חושב שהוא שלך, ובחינתך חושב שהוא שלך ושלך זה אותו דבר. כי פרקטית אין הבדל, מה זה משנה אם אני חושב שזה שלי או זה שלי? מה, וכי יש באמת שלי שהוא לא חושב שהוא שלי? אם אני חושב שזה שלי, מבחינתי זה שלי, כי אין כאילו אפשרות לזה שלי, אבל לא בגלל שאני חושב ש. ותמיד אני חושב ש. נכון, לכן בפרקטיקה זה לא באמת משנה. בוא אני אקצין את זה יותר, בוא ניתן עוד זווית. נגיד על הקטע שבן אמרים לך, אתה בתוך חלום, אוקיי? אז בן אמר, אם אני בתוך חלום, אז למה שאני אעשה פעולות? כי זה לא משנה מבחינתך. מבחינתך, גם אם אתה בתוך חלום, בתוך מציאות, אם אתה חושב שזה מה שקורה, זה מה שקורה. אבל מה מבחינת אמת? שנייה רגע. אם אתה נגיד, אתה אומר, אני בתוך חלום, אוקיי? אוקיי, אז מה באמת קורה? באמת קורה משהו אחר. אבל גם אם היית באמת קורה, גם שם זה רק מחשבה שזה קורה. מאיפה אתה יודע מה החלום ומה המציאות? לכן, פרקטית, זה לא משנה. מבחינתך, אם אתה חושב שיש פה קיר, אז יש פה קיר, אין משמעות לאני חושב ש, כי כל המחשבות מתחילות באני חושב ש. כן, אבל גם המשפט שאמרת... רגע, ומאחר שכל המחשבות מתחילות באני חושב ש, לכן ממילא, אתה לא יכול להגיד, לא, אני רוצה רמת ודאות יותר גבוה, אני לא רוצה לסמוך על אני חושב ש, אני רוצה לסמוך על אין מעבר לזה, שאני חושב ש, וזהו. יש אני יודע ש. אני חושב שאני יודע ש, אני חושב שאני זוכר ש, אני חושב שהבנתי ש, אני חושב שלמדתי ש, והכל אני חושב ש. והידיעה זה מחשבה. או אפשר לשחק את זה אחרת, הכל מתחיל באני יודע, אני יודע שאני זוכר, אני יודע שאני חושב, אני יודע שאני מאמין, זאת אומרת. אלא מה, אז מה מטרת הדיון הזה? מטרת הדיון הזה, שאם יום אחד הבן אדם מנסה לבדוק, אוקיי, מה באמת קורה? כאילו, מה זאת אומרת מה באמת? כי במוח שלך, יש את היכולת להבדיל בין סובייקטיבי לאובייקטיבי. אתה כאילו מבין שאתה חושב משהו, זה לא אומר שזה באמת ככה. אז מאחר שאתה מבין, אתה כבר מבין, זה לא אני מלמד אותך, אתה כבר מבין במערכת שלך המובנה, זה שאתה חושב שיש פה משהו, זה לא אומר שזה באמת ככה, אולי אתה טועה, אוקיי? אז על בסיס המודל הזה של זה שאני חושב שמשהו קורה, זה לא אומר שהוא קורה. על בסיס המודל הזה יכול להיות שיבוא יום שתשאל את עצמך, אני רוצה להיות בטוח שבאמת זה קרה. וכל מה שאני מזכיר לך, אתה יודע, תזכור שלפני זה קרה, לפני ראיתי סוס, יש קידומת שבגלל שהיא תמיד מופיעה, לכן אתה לא זוכר אותה. הקידומת לפני ראיתי סוס היא, אני כרגע חושב שראיתי סוס. עכשיו, אלא מה, שאם אנחנו נתקדם עוד יותר, אז אני מלמד אותך עוד משהו, שלפני הקידומת של אני ראיתי סוס, יש עוד קידומת. אני מאמין שיש הבדל בין יש להם, ואני מאמין שיש הבדל בין הדלתי כוחו, ואני מאמין שיש הבדל בין אני ללא אני, יש מלא קידומות בהתחלה. אני בסך הכל מזכיר לך שיש קידומת לפני, למה? כי אם אתה אומר אני רוצה לראות מה יש בחוץ, אז תזכור את הקידומת שיש לפני. אם אתה תאתר את כל הדיפולטים שלך, את כל הברירות מחדל, אז אתה תוכל לצאת החוצה. זה כל מה שאני אומר. פרקטית זה לא משנה, אתה אומר כאילו זה כמו שאני אגיד לך, כל מחשבה מוססת על אמונה שיש הבדל בין יש להם ותזכור את זה. אוקיי, אבל מה יש לך לעשות עם זה? כאילו למה אתה יכול לחפש מחשבה שלא מבוססת על הפרדה בין יש להם? לא, בפרקטיקה... זה לא משנה, גם אם יום אחד תגלה שאתה בתוך חלום, שאתה בתוך זה, זה לא משנה. זה המציאות שלך, זה המציאות שלך, זה לא רלוונטי. כאילו, זה האמת שלך, אתה משחק לפי האמת שלך. אתה זז, כשבא מולך רכב, אתה זז לא בגלל שבא מולך רכב, אלא בגלל שאתה חושב שבא מולך רכב, ובגלל שאתה חושב שבא מולך רכב, אז אם הוא ייכנס בך, אתה גם תחשוב שכואב לך, כנראה, אוקיי? אז אתה לא זז בגלל שכואב, אתה לא, זה לא שאתה לא רוצה שהרכב יפגע בך, אתה לא רוצה לחשוב שהרכב פגע בך. ולכן אתה חושב שאתה זז. אתה חושב שאתה זז, כי אתה חושב שברכב, אתה חושב שאם הוא יבוא יפגע בך וכו' וכו'. אבל זה נכון. אלא מה, שאם יום אחד תחפש את האמת שמחוץ עליך, מה באמת קורה, אז אני מזכיר לך שתזכור שיש קידומת של אני חושב, יש קידומת של כרגע, יש קידומת של בעיניי, כל הקידומות האלה, ויש קידומת של אני מבדיל בין השלהם. עכשיו, אני טוען שאם בן אדם ביום יום יזכור את הקידומת, כאילו את המחשבה הפנימית של אני כרגע חושב ש, אז הוא ייכנס יותר פנימה לתוכו, ואז אחר כך, מתישהו, הוא גם יגלה את הקידומת של אני מבדיל בין יש להם. כי מה יש לפני אני חושב ש? לפני אני חושב ש, שאתה אני מבדיל בין יש להם, אוקיי? עכשיו, מי שלא זוכר, כי אני מבדיל בין יש להם זה כאילו זה הראשון. עכשיו, מי שלא זוכר, מי שזוכר סוס ואומר אני ראיתי אתמול סוס, והוא לא זוכר שזה הוא כרגע חושב שאתמול הוא ראה סוס, איך הוא יזכור שגם אם הוא רואה עכשיו סוס, זה רק בסמך שהוא מבדיל בין יש להם, איך הוא יזכור את זה? איפה הוא יזכור את זה? כי זה יותר פנימי.
זה כאילו כמו שכבות של המערכת הפעלה. אבל אם אתה לא זוכ... אם אתה לא מודע לשכבה של אני כרגע חושב ש... איך תהיה מודע לשכבה של הראשונה של הבדלה בין, בין דבר לדבר? אבל בעצם המילה אני חושב שזה כבר מציין הבדלה בין יש לב. אף אחד לא חושב על זה. אני חושב ש... כי... כי... המילה כי או שזה אני קורה. חושב ש... זה אני מבדיל בין יש לב. מה הפעולה שאני רוצה שאני אומר אני חושב ש... מבדיל בין יש לב. לא, אם אתה מודע לזה, אז כן, אם לא, אז לא. אתה מודע לזה? כן. אז אתה מודע לזה, לא כולם מודעים לזה. אתה באמת, כשאתה רואה מולך קיר, אתה באמת זוכר... לא. רגע אחד, מי אמר שיש פה קיר? אוקיי, אז אני מאמין שיש הבדל בין יש להן, ואני מאמין שיש הבדל בין פה לשם, בין אתמול למחר, בין צבע לצבע, בין רוחב לגובה, ולכן אני כרגע רואה קיר, אתה זוכר את כל האמונות האלה לפני הקיר? אני זוכר את זה יותר, אני לא זוכר את זה כל הזמן, אבל זוכר את זה יותר. אתה מתרגל את זה. זה משהו שקורה. אתה מתרגל, אמרת, ואתה מתרגל. בין כך ובין כך, כל הדיון הזה רלוונטי, אם עם אחד תחפש לדעת מה באמת קורה פה. אם תחפש לדעת מה קורה פה, זה רלוונטי. אם לא, זה לא רלוונטי. אתה לא אגיד לך בדיוק מה קורה. אתה. למה אני מבדיל? אני לא יודע מה קורה פה. אני אגיד לך, לא קורה פה שום דבר. אוקיי, אני שמח לשמוע. למה אני מבדיל מעל המחשבה? למה אתה? מעל אני חושב. למה אתה מבדיל? אמרת, אני מבדיל בין יש להם. נכון. זה קודם ל-אני חושב ש... תראה, הוא אומר שזה אותו דבר. מה האמת? שזה אותו דבר, אוקיי? אבל בגדול, כשאני אומר לך, אתה יודע, אתה לא בטוח שראית סוס, אתה רק חושב שראית סוס, אתה, גם אם אתה מבין את זה, יש דבר שאתה כאילו אומר, כן, אבל זה שיש הבדל בין אם ראיתי סוס ללא ראיתי סוס, זה בטוח נכון. זה כאילו נכון בלי קשר אליי. זאת אומרת, אתה אומר, אני ראיתי סוס. ואז אני אומר לך, אתה יודע, זה לא שאתה ראית סוס, אתה רק זוכר שראית סוס, אוקיי? ואז המוח אומר, אוקיי, וואלה, עכשיו הבנתי באמת, שבאמת, באמת, באמת לא בטוח שהיה סוס, רק אני חושב שראיתי סוס. אבל גם כשאתה כאילו, אתה אומר, הנה, גיליתי את האמת, גיליתי שבאמת אנחנו לא יודעים מה קורים, ואין לנו אלא את הרגע הזה, וברגע הזה קורה הכל, נגיד, אוקיי? אבל מה האמת? שגם כשאתה כאילו נצמד לאמת הזאת, אתה עדיין חושב, רגע, אבל אם היה סוס או לא היה סוס, זה בטוח שזה שונה, רק אני לא יודע אם קרה או לא קרה. אז אני אומר לך, לא אדוני, גם זה שאתה חושב שיש הבדל אם יש סוס או אין סוס, גם זה רק אמונה שלך. מי אמר בכלל שבאמת יש הבדל בין סוס לאין סוס? כי כל הנאום הזה, כאילו מוביל את הבן אדם, להבין שזה שהוא חושב שהוא ראה סוס, זה לא באמת קרה. ואם אני אשאל אותו, תגיד לי, אבל כאילו, אבל גם כשאתה מבין את זה, אתה עדיין חושב, אוקיי, אבל זה ש... אבל מה האמת? שאו שהיה סוס, או שלא היה סוס, ואני כרגע חושב שהיה. אוקיי, אבל מה האמת? שגם זה שאתה חושב שאו שהיה סוס או שלא היה סוס, גם זה רק המחשבה. כי יכול להיות שהיה ולא היה בו זמני. ומי שמחשבה זה היה והיה בו, לא בו... אתה, מה הבנת? תסביר. שאם אני שם את החושב לפני, כשאני רואה משהו, שומע משהו, מרגיש משהו, אם אני שם את החושב לפני, אז אני... ער לכך, שכרגע אני רק חושב את זה. ומה באמת? אבל מה באמת? אני באמת לא שם לב לזה שאני אומר לעצמי כאילו או שאני רואה את זה או שאני לא רואה את זה. כאילו אם אני רואה משהו, אז או שאני רואה את זה או שאני לא רואה את זה, אבל מה שבטוח שזה או שזה קיים או שזה לא קיים. כאילו זה בטוח לפני. עכשיו או שאני רואה את זה שאני לא רואה את זה. או שזה קיים או שלא זה בטוח נכון. אלא מה שאני לא יודע אם זה באמת קורה או לא. אני אגזור. אז מה אני מחדש? ומה שאתה מחדש, גם זה מחשבה, אם זה קיים או לא קיים, אם יש הבדל בכלל אם זה קיים או לא קיים. אני אסביר את זה עוד פעם. ואם אמרת בקיצור סימן שלא הבנת. לא, אני הבנתי את זה מעולה. אני עכשיו... עוד לאיבוד. לא, לא. אני יכול להסביר את זה, אבל זה ייקח לי יותר זמן. ייקח לי זמן, אתה לא רוצה על חשבון אבים, אוקיי. אוקיי. שאלה. כן. לא, אני מביא את זה חלק עליו. הוא עכשיו, הלאה. לפני כן, מה הבנת? בואו נזרום לשאלה. למה? להסביר את כל זה? לא, את האחרון. אין הבדל בין יש להן. לא, בכל זאת, תלך עוד אחד אחורה. קדימה. לא משנה, נו. מה אני ניסיתי להסביר פה? שהכל מבוסס על זה, ושיש דברים שאתה... אתה יכול להגיע לתובנה אולי חדשה, אתה מגלה שזה הכל סובייקטיבי ורק אתה חושב שזה ככה ואי אפשר לדעת באמת מה שחשבת שאתה יודע קודם, אבל אפילו זה מבוסס על משהו שאתה אומר זה בטוח נכון, שיש הבדל בין
בין יש לאין בקיצור. ושאתה חושב שזה קיים גם בלי להיות תלוי בך. כאילו, לדוגמה, נגיד אתה אומר, נגיד אתה במופע קסמים, ואתה רואה שחותכים את הבן אדם, ואתה אומר, אוקיי, אני חושב שחותכים אותו, אבל באמת לא חותכים אותו. עכשיו בוא נגיד את זה אחרת, אני חושב שחותכים אותו, אבל באמת או שחותכים אותו או שלא חותכים אותו, אבל גם זה שאתה חושב שבאמת או שחותכים אותו או שלא, גם זה גם עכשיו השכה, מי אמר, אולי באמת חותכים ולא חותכים אותו בו זמנית, אולי באמת יש ואין פיל בו זמנית בחדר. אני לא רואה פיל בחדר. יש ככה, יש אין פיל בחדר, יש אני חושב שאין פיל בחדר, אבל... אוקיי, אבל מצד האמת או שיש או שאין. לא, לא, גם שאתה חושב שמצד האמת או שיש או שאין, ושאתה חושב שיש ולא אין, או אין ולא יש, גם זה רק אמונה, כי מי מראה שמצד האמת או שיש או שאין, למה מצד האמת יש ואין בו זמנית? מה אתה יודע? זהו, זו שאלה שלי. נו? האם זה מחשבה שלישית? כלומר, אתה אומר, גם זה עצמו מחשבה שיש הבדל ביניהם. אז האם זה מחשבה שלישית, או שכל המחשבות נובעות מתוך המחשבה הזו באיזושהי צורה, שאז בעצם אומר שאני כל הזמן חושב על אותו דבר? אתה תסביר את השאלה שלך עוד פעם. אתה אומר, גם המחשבה שאין הבדל ביניהם, שיש הבדל ביניהם. נכון. אתה אומר, גם זה עצמו מחשבה. נכון. אז אני אומר, האם זה מחשבה שלישית, שאתה אומר... מה זאת אומרת שלישית? מה הכוונה שלישית? סתם אתה אומר שלישית? לא, אני לוקח אחד, שתיים, ואני אומר, ויש מחשבה שלישית שזה לא אותו דבר. לא, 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 אתה, אם לא, לא, זה חייב לבוא ביחד. זה מה שאני שואל, אז. כי אתה לא יכול להגיד יש זה ויש זה בלי שתגיד יש הבדל ביניהם. זה באותה מחשבה, כאילו צריכה לבוא מחשבה שאומרת לה, תקשיב, יש הבדל בין זה לזה. יש מחשבה בסיסית שאומרת, תקשיב, יש הבדל בין יש להם, כאילו או שיש או שהם, ועכשיו אתה רואה, פה יש משהו מסוים שקוראים לו קיר, פה יש משהו מסוים שקוראים לו שולחן. אוקיי, והמשמעות... תדמיין בראש שלך, תדמיין בראש, תדמיין שיש לך בראש נקודה ונקודה. כאילו יש נקודה ויש ריק. אם המוח שלך לא ידע להבדיל בין אם יש נקודה לאין נקודה, הוא לא יכול לראות שום תמונה. אם המוח שלך לא היה מסוגל להבדיל בין, כאילו אם לא היית יודע לזהות אם יש נקודה או אין נקודה, לא היית יכול לצייר תמונות במוח. כאילו המוח הפעולה הראשונה שלו אומרת לך, תקשיב, אתה רואה, לזה קוראים יש נקודה, לזה קוראים אין נקודה, אוקיי? עכשיו תקשיב, אתה רואה, פה יש נקודות בצורה של קיר, פה יש נקודות בצורה של שולחן, פה יש נקודות בצורה של שולחן ירוק, פה שולחן כחול. אבל הראשון הראשון היה צריך להסביר לך, אתה רואה, פה יש נקודה, פה אין נקודה. כאילו שים לב, פה יש ואין, ואז הוא אומר לך, זה המסגרת של השולחן, זה המסגרת של הקיר. אני מבין. תחשוב שהיית צריך לתכנת מחשב מאפס, מאפס, שאין לו שום פקודה. היית קודם כל צריך, והיית צריך, נגיד, לתת לו תוכנת צייר. קודם כל אתה צריך להסביר לצייר, פה יש צבע, פה אין צבע. בלי זה אין לנו איך להתקדם. אז תזהה, פה יש, פה אין, ועכשיו תזהה שפה יש צורה כזאת ופה צורה כזאת, ולצורה הזאת קוראים ככה, לצורה הזאת קוראים ככה. רגע, אני צריכה להבין את זה בשביל להתקדם? מה שאמרת? אני לא צריכה להתקדם את האלוהים? אני צריכה להתחיל מההתחלה? ליצור את העולם? תמתיני, העניין הוא שנראה לי כרגע של לשקול את האופציה שאולי אין הבדל, המשמעות של זה זה שאני מדבר על אותו הדבר. כלומר, אני לוקח... נגיד אין הבדל זה גם מחשבה. זה מה שאתה אומר. מה השאלה שלך? לא, לשאול, כאילו, לשקול את האופציה שאולי אין הבדל בין זה לזה, לא משנה, דבר אחד לשני, זה לשקול את האופציה שאני כל הזמן חושב על אותו דבר. נכון. נכון, אם אין הבדל בין דבר לדבר, זה בעצם אומר שכל הזמן אתה חושב על אותו דבר, שזה בעצם אומר שאתה לא חושב על כלום, או שאתה חושב על הכל ביחד, שזה גם בין כלום. אז למה היש נראה בצורה אחרת והאין נראה תמיד אותו דבר? אין לזה תשובה. אם היית מוסיף למה לי נראה ש... אולי היה לזה תשובה. למה? אז אני אשאל את זה אחרי. כי לך זה נראה ככה, זאת התשובה. הלאה, מה את רצית לשאול? ומה זה משנה אבל? מה אני חושבת? מה אני לא חושבת? כל התהליכי מחשבה האלה, חוץ מזה שהבנתי שאם אני שואלת את השאלה, או אם אני מודעת לזה שזה רק לי נראה ככה, אז אולי אני יכולה להתחיל את הטכניקה. זאת אומרת, ברגע שאני, הבנת אותי? ברגע שאני מודעת לזה שעכשיו רק לי נדמה. יכול להיות שאין שם תמונה, יכול להיות שיש שם תמונה, יכול להיות שגם וגם, מצד האמת, לא משנה. בלי זה לא משנה. השנייה, אז מההתחלה. הדברים האלה, בגדול, תלוי לאיפה רוצים להגיע. אם אתה רוצה לגלות מה היית לפני שהיית, אם אתה רוצה לראות את המציאות מבחוץ, אם אתה רוצה להבין את המציאות בלי להיות תלוי בחוקים של השכל, צריך לעשות את זה. ואם אתה רוצה, אם לא, זה גם... מה שקורה, הסוף, מסוף הדרך. אז זה צריך את זה. שזה גם ההתחלה. זה צריך את זה, צריך את זה. כי אם אתה לא תצליח לראות מה קורה מבחוץ, אם יש לך אמונות, אתה לא יכול להתקע, אתה לא יכול לראות מה באמת קורה, כי יש לך אמונות. זאת אומרת, כל מה שאני צריכה לעשות, זה נגיד עכשיו ראיתי את הבחור הזה, האם ראיתי, להיות מודעת לזה שלא בטוח שהוא כאן?
לא רק זה. שאני רואה אותו עכשיו, לא רק זה. שזה יכול להיות רק מחשבה שלי. לא רק זה, יותר גרוע מזה. זה עוד כלום. לא להיות בטוח שיש הבדל בין אם הוא כאן ללא כאן. נכון, יופי. אז עצם זה שאני מודעת לזה. לכל הדברים האלה. לא, אם את מאמינה לזה, לא, לא, לא. אם את מאמינה לזה, עדיין לא התקדמנו כל כך. מאמינה שאני לא יודעת. אם אני מאמינה עכשיו שאני לא יודעת מה קורה פה. לא, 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 נתחיל מההתחלה. נתחיל מההתחלה. לא יעזור לך. תקשיבי, נתחיל מההתחלה. יכולה לדמיין שאני הרגשתי משהו. מההתחלה. אני מנסה להגיד משהו אחר. את רואה מולך אובייקט, אוקיי? עכשיו, השאלה... האם את מודעת למה קרה לך במוח לפני שראית את הצורה הזאת? עכשיו, כל מה שאני מסביר פה, שנייה, כל מה שאני מסביר פה, אם אנחנו נעשה את זה בצורה יותר קלה, אז יהיה יותר ברור למה זה רלוונטי. לדוגמה, נגיד, אתה רוצה משהו, האם אתה מודע למה עבר לך במוח לפני שרצית את זה? לדוגמה, מישהו שונא אותך, האם אתה מודע במוח מה עבר לך בראש לפני שחשבת ששונאים אותך? לדוגמה, אתה מפחד שיפטרו אותך, האם אתה מודע למה עבר לך במוח לפני שפחדת שיפטרו אותך? כאילו, בדברים האלה זאת, זה דברים שהם שימושיים. דברים פשוטות כדי שנבין את המסובך. זה דברים שהם, עוד פעם, התהליך, יש פה תהליך. התהליך אומר ככה, כשאתה חושב משהו, בוא תנסה להבין מה קרה לפני, עד המחשב, עד השכבה הכי תחתונה, עד הדבר הראשון שאי אפשר להתקדם יותר. זה קודם כל התהליך. עכשיו, התהליך הזה אפשר לשים אותו בכל מיני רמות. אפשר לשים אותו ברמה שאם אתה מפחד למשהו, אז בוא ננסה להבין למה אתה מפחד, אוקיי? אפשר לשים אותו ברמה של, אוקיי, אם אתה רוצה לדעת מה באמת קורה מחוץ עליך, מה משמעות החיים, מה זה, מה שזה לא יהיה, אז אתה צריך ללכת עד לרמה התחתונה של כל המחשבות, לצאת החוצה, ומשם תוכל לראות הכל, ואם תצא לשם, גם לא לך שום שאלה מה משמעות או מה אין משמעות וכאלה. יכולים לעשות את התהליך הזה עכשיו? תעשה פה. בוא נעשה. זה לא משנה איזה נושא. אתה יכול לעשות אותו עכשיו, תעשה. נניח אני עכשיו, אומר, יש פה תמונה, אוקיי. אז אני יודע שיש פה תמונה בגלל שאני מבדיל בין יש להם, נניח. כשאני אומר, אני חושב, ברגע שאני אומר, אני חושב, אני מבדיל בין יש להם. זה לא, אתה צריך להבין אותי, תקשיב. זה לא, תקשיב רגע, לא, לא, תקשיב, תקשיב, תקשיב. זה לא תיאוריות. זה לא, הבנתי ש, הבנתי ש, חשבתי ש. זה לא תיאוריות, זה לא מילים. כי במילים אתה טיק-טק תגיע לסוף, אתה לא תגיע באמת לסוף. זה לא תיאוריות. אתה באמת יושב עם עצמך ואתה אומר, אני רוצה בטוח, יש או אין. אז הנה, אני עכשיו עושה את זה. אני לא רואה שתוכל. אני מוכיח לך את זה. מה תוכיח לי? שאין הבדל בין יש להם. שמה? שאני, שאני אומר שאני חושב שיש תמונה, אז אני באותו רגע... אתה אומר את זה, אתה חווה את מה שאתה אומר? אני עושה תהליך, כאילו, כרגע, כביכול אני עושה תהליך. אתה צריך לשבת עם עצמך, תקשיב, אתה צריך לשבת עם עצמך, כשבא אליך מחשבה בראש, אוקיי, האם אני בטוח שהיא אמת? ואז המחשבה תגיד, כן, זה אמת. אתה אומר, מי אמר שזה אמת? אז תגיד, מה זאת אומרת? אני רואה פה. מי אמר שאני רואה פה? אוקיי, אני חושב שאני רואה פה. עכשיו, זה לא תיאוריות, אתה יכול בתיאוריה להגיד הרבה דברים, אבל אם אתה באמת תעשה, באמת תיקח את המחשבה, תפוס, תגיד, מי אמר? מי אמר? בוא נראה, זה באמת לא באמת. אז אתה פתאום תגלה רגע. אם אני רואה או לא רואה, זה אני חושב, אבל אם זה קורה או לא קורה, זה בטוח נכון, או שזה קורה, או שזה לא קורה, רק אני עכשיו חושב שזה קורה או לא קורה. ואז אתה צריך לתפוס גם את מה שבאמת קורה. אז מה אמרת שבאמת קורה? אמרת שבאמת או שזה קורה או שלא, ורק אתה חושב אם זה קורה או לא. לא, לא, ומי אמר שבאמת או שזה קורה או לא? אולי באמת קורה ולא קורה זה אותו דבר בכלל? עכשיו, זה, אם אתה תשאל את השאלה הזאת, אתה תשתגע. כי אתה לא יכול באמת לחשוב שאולי זה קורה ולא קורה בו זמנית. כי זה משפט שאין לו שום היגיון. להגיד אולי יש ואין בו זמנית זה משפט בלי שום היגיון. אין בזה שום היגיון, זה לא הגיוני, זה לא אפשרי לחשוב על כזה דבר, אוקיי? ולשאול את השאלה הזאת פירושו להשתגע. ואם אתה תשאל את השאלה הזאת באמת, אתה תשתגע. אתה לא חושב שנכון מה? מה שאתה אמרת עכשיו. אל תעשה לי מניפולציה. מה אמרתי? שמה אמרתי? שמה אמרתי? אני אגיד לך שזה... קודם כל אתה אומר שזה משתגע ואי אפשר להבין את זה בצורה לוגית. העניין הזה כי זה סוג של... המוח שלך לא מסוגל... אז המוח שלי כן מסוגל, אבל אני יכול להוכיח... אז אני שמח שהשלי לא מסוגל. אתה מסוגל? אני אגיד לך שאתה כאן מסוגל. אני לא חושב שאני מסוגל. אתה חושב שאני מסוגל? אני יכול להראות לך? שמה? אני אראה לך בדרך שלך שאתה כן מסוגל. בדרך שלך. אם אתה חושב שאני יכול לחשוב על יש ואין בו זמנית. אז אתה לא יכול להראות לי שאני מבין או לא מבין. כי אם יש ואין בו זמנית, אז אין הבדל בין מבין ולא מבין. ברגע שאתה אומר אם, אז יש לך איזה מחויה בראש, אתה חייב להשתחרר ממנו. יש לך הנחת יסוד שאתה מחזיק אותה. אוקיי, בסדר. מה אתה מנסה להוכיח לי הוכחות? אני מסביר לך בגדול, אתה מבין, אתה מבין אשריך. אני מסביר משהו אחר. בגדול, אני חושב שבן אדם לא מסוגל לחשוב על דבר והיפוכו בו זמנית.
ולכן כשאתה תשאל את עצמך, רגע, מי אמר שבאמת או שזה קורה או שלא, אולי זה קורה ולא קורה בו זמנית, זה כאילו כמו להגיד, זה כמו פקודה שהיא בלתי אפשרית, זה כמו עכשיו לא מסוגל, זה כמו תגיד לו פלוס או מינוס בו זמנית, הוא לא יכול, הוא לא יודע מה לעשות עם זה. אין לו אפשרות, אין לו אפשרות לצייר את זה. בתמונות, במוח, אתה יכול לצייר הרבה ציורים, אתה יכול לצייר פיל ורוד מעופף, אבל לא יכול לצייר יש ואין בו זמנית. אין אפשרות במוח לתפוס תמונה של יש נקודה ואין נקודה, אין אפשרות ביחד. או שאתה רואה נקודה, אז אתה לא רואה אין נקודה, אתה לא רואה נקודה, אז אתה לא רואה יש נקודה, אין אפשרות ביחד. ואם אתה לא עושה את זה, אתה לא רואה את התמונה. אתה אומר שאין אפשרות, אבל יחד עם זאת, אם אתה לא עושה את זה, אתה לא רואה תמונה. לא, אין אפשרות ברגיל. אם אתה תתאמץ הרבה, יש אפשרות. אבל זה משהו שאתה עושה גם בלי להתאמץ, אין לך ברירה. אתה לא תראה תמונה. נניח עכשיו אני רואה תמונה, כדי לראות אותה אני חייב להבדיל בין יש לב. נכון. נכון? עכשיו אתה אומר שאי אפשר להבדיל בין יש ואין זמן זמנית, כי אם אתה עושה את אני זה... אני לא אמרתי את זה. אמרתי שאי אפשר לחשוב על יש ואין בו זמנית, לא אמרתי אי אפשר להבדיל. אבל זה מה שאתה עושה, אחרת אתה לא תראה את התמונה. מה שאני עושה, מה אני עושה? חושב על יש ואין בו זמנית, אחרת אין תמונה. לא נכון, למה אתה אומר את זה? אני אגיד לך למה אני עושה. אז הנה אתה סביר. ברגע שאני אומר שאני חושב על זה, מה אני עושה בעצם? קודם כל צריך להבדיל בין דבר לדבר, בלי זה אי אפשר לעשות כלום. בין יש לאין, בין יש לאין, בו זמנית. נכון. אז הנה, אתה רואה? לא, אתה צריך להבדיל ביניהם. בו זמנית. מה בו זמנית? להבדיל בין יש, הפעולה של החשיבה... להבדיל פירושו לא לחשוב עליהם בו זמנית. מה זה להבדיל? לא לחשוב ביחד. להבדיל זה כן לחשוב ביחד. לא, לא, להבדיל זה לא לחשוב ביחד. הפוך. למה? כשאתה מבדיל בין דבר לדבר, פירושו אתה לא חושב על זה ביחד. לא להבדיל, פירושו, לחשוב ביחד. אז רגע, אם אתה לא מבדיל בין דבר, אתה אומר שאתה לא עושה את זה ביחד, אז אתה עושה את זה בשתי... רגע, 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 זה לא משחקי מילים, זה לא משחקי מילים, זה לא משחקי מילים. המוח, כשהוא רואה נקודה, הוא לא רואה אין נקודה. כשהוא רואה אין נקודה, הוא לא רואה יש נקודה. זה מה שהוא רואה רק נקודה. כשאתה רואה נקודה, אתה אומר, הנה נקודה, ובעצם ולא, אין נקודה. נכון, זאת אומרת, אין פה כלום, זה ולא, יש פה משהו. אז אתה אומר שברגע שהוא רואה נקודה, אתה אומר שיכול לראות רק נקודה, הוא לא יכול לראות אין נקודה בו זמנית. תוך כדי שהוא חושב יש פה נקודה, הוא לא יכול לחשוב אין פה נקודה. אבל אם הוא רואה רק נקודה, אז אתה שמעת אמרתי? תוך כדי שהוא רואה יש פה, הוא לא יכול לחשוב אין פה. אז בוא נבדוק את זה שנייה. אם אתה רואה יש נקודה, אתה אומר שאתה יכול לראות יש נקודה, אתה לא יכול לראות אין נקודה בו זמנית. כרגע, המוח הבסיסי שלך כרגע, כשהוא רואה יש נקודה, הוא לא יכול לראות אין נקודה. אז ברגע אחד אתה רואה רק נקודה, ואם אתה רואה רק נקודה, אין לך למה להשוות את זה, אז אתה גם לא רואה את הנקודה, אז איך אתה רואה את הנקודה? זה לא נכון. למה? אם אתה חייס לך נקודה רק לבן... אני מסכים איתך, אני מכיר את התיאוריה הזאת. אבל אתה כתבת אותה. אני מסכים, ברור שאני מכיר את התיאוריה, אנחנו דיברנו על התיאוריה הזאת ביחד. מה? אני אסביר מה הוא שואל, מי הבין מה הוא שואל? אם אין לך במה להשוות. טוב, טוב, אנחנו מכירים את התיאוריה, מכירים את התיאוריה, תקשיב. השאלה שלו היא כזאת, השאלה נכונה וגם התשובה נכונה. הלאה, השאלה שלו היא כזאת. הוא אומר, בשביל לתת משמעות למשהו, אתה חייב שיהיה משהו שונה. עד כאן זה הגיוני. אם היית חושב רק על משהו אחד, לא על המשמעות. תחשוב רק על שולחן, אין משמעות לשולחן, אתה צריך בשביל שולחן, צריך משמעות למשהו אחר. ולכן, מחויב, שאם אמרת יש פה משהו, אז בעצם תוך כדי, אם היה למשמעות ליש משהו, זאת אומרת שתוך כדי היית צריך לחשוב גם על אין משהו. כי תגיד יש ולא אין. נכון? עכשיו, מה האמת? מה האמת? שזה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אתה לא עושה את זה, זה כל מה... לא, תקשיב רגע. אתה עושה את זה בו זמנית. תקשיב, זה לא, הנה, עכשיו הוא יגיד לך לא, זה בו זמנית, זה בו זמנית. זה לא בו זמנית, כי אפשר... אין הבדל בין משהו... מה האמת? מה האמת? הנה, בשבילך, מה האמת? מה האמת? בשבילך זה בו זמנית. אבל יש הבדל, יש שני סוגים של בו זמנית, בסדר? בתוך הבו זמנית יש שני סוגים. תקשיב. כשאתה חושב על יש משהו, מחויב המציאות שתוך כדי אתה חושב על אין משהו. תוך כדי אתה חושב על אין משהו, אלא מה? שגם בו זמנית יש שני סוגים. יש סוג של בו זמנית שזה באותו עוצמה, ויש בו זמנית שזה לא באותו עוצמה. אני מדבר על הבו זמנית שזה באותו עוצמה. מחויב המציאות שאם אתה אומר רע לי, זה אומר שבאותו רגע אתה חושב טוב לי. אם לא היית חושב טוב לי, לא היית יכול להגיד רע לי. באותו רגע, לא לפני. זאת אומרת, לא, אם הייתי מנתק לך במוח את כל המחשבות הטובות, לא יכול להיות לך רע, את המחשבות הרעות, לא יכול להיות לך טוב, אוקיי? אז מחויב שתוך כדי שאמרת יש, באותו רגע אמרת ולא אין, באותו שנייה. אלא מה שבבו זמנית יש שני בו זמנית. יש בו זמנית שאתה אומר יש ולא אין, אין ולא יש. ש... אבל זה לא באותו עוצמה, אתה לא רואה את האין ואת היש באותו עוצמה. אבל אם מדבר... למה אתה מציין שזה לא באותה עוצמה? כי אם באמת היית רואה שזה באותו עוצמה, את היש ואת האין, איך אתה עוד למה אתה אומר שיש ולא אין? אז אתה אומר שעצם זה שזה באותה עוצמה, זה כבר אתה האין הבדל עוד פעם, נפלת. אם באמת היית רואה את זה באותו עוצמה, אז למה אתה אומר יש ולא אין? יש יותר יש כאילו.
אם באמת זה באותו עוצמה, אתה אומר, אין, אני באותו עוצמה, אני רואה יש, אתה אומר ככה, תראה, אם לא הייתי רואה אין, לא הייתי יכול לדעת שיש, לא הייתי רואה יש, לא הייתי יכול לדעת שאין, עד כאן זה נכון. אבל אם באמת היית רואה באותו עוצמה את היש ואת האין, אז למה אתה אומר שיש ולא אין, אולי אין ולא יש? אז בוא נלך לזה שזה לא באותו עוצמה. עכשיו רגע, תעצור רגע, תעצור רגע. אני לא הקשבתי, תעצור. אני עכשיו אסביר לך משהו שעשיתי איתו, הוא התעקש להגיד שזה בו זמנית. עכשיו היה אפשר להתווכח איתו, לעשות לו מסיבוב אחר, להגיד לו, תקשיב, יש בכלל שתי שכבות במוח, יש שכבה כזאת, יש שכבה כזאת, אפשר להגיד לו, לא, זה בכלל אתה זוכר, זה רשימו, זה זיכרון, זה זיכרון של אין, זיכרון של יש. אמרתי, למה לי להתווכח? אתה נגיד לו את זה, הוא התעקש, היא תגיד לי, לא, זה כן בו זמנית. אמרתי, בוא נלך על הבו זמנית שלו, אבל ניתן לו שני סוגים של בו זמנית. זה היה כל אחד מסביר מה היה. יכולתי להתווכח, הוא אומר בו זמנית, הוא אמר, מחויב לי שזה בו זמנית. אבל תגיד לו, לא, זה לא בו זמנית, אתה יודע, זה בכלל זיכרון, וזה לא ביחס לרגע הזה, זה ביחס לקודם, ולעשות סיבוכים. אבל אז הייתי מפיל לך את זה בשנייה אחת. בעיניך. ואז הוא היה אומר לי, לא נכון, זה כן בו זמנית. אמרתי, בוא נלך איתו על הבו זמנית. מה אתה אומר, בו זמנית נכון, זה בו זמנית. אבל בו זמנית יש שני סוגים. אני מדבר על הסוג של הבו זמנית שבאותו עוצמה בו זמנית. אתה מסכים איתו שזה מחויב שזה בו זמנית? יש פה, עכשיו הוא יכול להפיל את מה תגיד על זה עוד פעם, אני אפיל לך את זה. אז נסביר לכם איך הוא יכול להפיל את מה שאני אומר, מה אני טענתי. ברגע שזה שני עוצמות, זה כבר נופל. למה? כי אם זה שני עוצמות, ובזמן אחת... קודם כל, זה לא יכול להיות שני עוצמות, יכול להיות שתי עוצמות. אוקיי, הלאה. אצלי זה אותו מספר. נו. אין לי מתי. אם זה שני עוצמות, אז ברגע אחת יש עוצמה אחת כזאת, ברגע אחת עוצמה אחרת. לא, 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 באותו רגע. בו זמנית. לא, רגע, יש שני מצבים של מוח. יש מוח שבו זמנית רואה יש ואין באותו עוצמה, ויש מוח שבו זמנית רואה יש ואין, אבל לא באותו עוצמה. זאת אומרת שהוא רואה שני סוגים של יש ואין? בו זמנית? לא, הוא עדיין, לא, לא, הוא רואה את אותו יש ואין, רק שיש מצב שהוא רואה את היש ואין באותו עוצמה, ויש מצב שהוא רואה את היש ואין לא באותו עוצמה. אז ברגע שיש רגע אחד שאתה אומר שהוא רואה את היש ואין לא באותו עוצמה, ויש מצב שהוא רואה את היש ואין בעוצמות שונות, נכון? לדוגמה, בוא ניתן דוגמה, לדוגמה. נגיד שאתה רואה נקודה שחורה, זה אומר שבאותו רגע, אם יש לה משמעות ביניך, זה אומר שאתה רואה את האין נקודה שחורה, אבל זה לא באותה עוצמה, כי אם היית רואה יש נקודה שחורה ואין נקודה שחורה באותו עוצמה באותו רגע, אז למה החלטת שיש נקודה שחורה? יכול להיות להגיד אין נקודה שחורה, יכול להגיד מה זה אומר בכלל יש נקודה שחורה. הבנת? לא. מה לא הבנת? מה שאמרת עכשיו. כלום לא הבנת את המילים, הבנת? הבנתי את המילים. מה הבנת, מה אמרתי? זאת אומרת שאם אתה רואה באותו רגע נקודה שחורה, אתה אומר, יש שני עוצמות של נקודה שחורה. או ש... לא, יש שתי עוצמות של לחשוב על דבר והיפוכו. כן. או שאתה חושב שיש נקודה שחורה, או שאין נקודה שחורה, או שיש נקודה שחורה יותר מהנקודה שחורה השנייה. יותר מהלבנה. מה השאלה שלך? איך אתה מפיל את זה? אני מה שאני טוען, שיש איזשהו מקום שאתה כותב, הנה, שאני כותב. מה אתה חושב? אני חושב שאתה כותב. מה אתה חושב? לא אכפת לך מה אני כותב. מה אתה חושב? אתה חושב שזה נכון? שכל... כן. אז תדבר בשבילך, מה אכפת לך מה אני כותב? אני חושב שברגע שאתה אומר את המילה אני חושב, כן. ואתה חוקר את הפירוש, הפעולה, מה אתה עושה כדי לחשוב, מה אני עושה כדי לחשוב? אתה צריך לחשוב על דבר מפוכו בו זמנית, נכון. מה אני עושה? אבל לא באותה עוצמה. מה הפעולה שאני עושה לחשוב? כן. מחויב שבאותו רגע אני לוקח אין והופך פה ליש. אני מסכים איתך. לא, או יש והופך אותו לאין, זה לא משנה, אתה צריך לבודד משהו כדי לחשוב על שולחן, אתה צריך לחשוב על משהו שיש או משהו שאין. כן, אני חושב שאת זה אתה יכול להסביר ברגע אחד אם אתה רוצה. נכון. אני יכול להסביר? כן. מה זה קשור אליי? אתה פותר את כל המשוואה הזאת בשנייה. אז אתה צודק. חוץ מבעיה אחת שנשארה לנו, שאתה לא יכול לחשוב בו זמנית, שאתה לא יכול לחשוב בו זמנית על יש ואין באותו עוצמה. עוד פעם. זה נכון שבשביל לחשוב על משהו, המשמעות שלו נגזרת ממשהו או לא, שזה אומר בעצם שאם יש משמעות למשהו, זה אומר שאתה חשבת על משהו או לא, וזה נכון שאם חשבת על יש, זה אומר שבו זמנית והיה לזה משמעות עבורך, זה אומר שבו זמנית חשבת עליהן. עכשיו אני מדבר, תקשיב, עכשיו אני מדבר. זה נכון שבשביל להגיד יש, אתה צריך לחשוב על אין. נכון שבשביל שיהיה משמעות לאין, אתה צריך שיהיה משמעות לאין. זה נכון, עד כאן זה נכון. אני לא מסכימה עם זה. את לא מסכימה שמה? אם אני מחק לך במודעות, אם אני מחק לך במודעות את המילה אין, יכול להיות משמעות למילה יש? לא, אבל אני עדיין לא מסכימה עם מה שאמרת. לא מסכימה שמה? אני מסכימה שבשביל שיהיה יש, יש תמונה, זה אומר שאוטומטית גם אין תמונה. זה אומר שחייבת להיות לך אפשרות שתחשבי שאין תמונה. לא, ברגע שיש תמונה גם אין תמונה. איפה אין תמונה? אין תמונה ויש תמונה,
חייב להתקיים. לא, רגע, שנייה. יש, קודם כל, כל דבר יש לו את ה... נסים להפיל אותך. לא, מה הקשר? מקסימום אני אפול. זה להבין. הפעם אחר כך, הם מסכימים איתי. אנחנו בואו. כל המטרה פה זה להפיל את הכל בסוף, אדרבה. צריך להפיל את הכל, שישר ושאר שום מחויין. לא, שנייה. אני מפילה את עצמי. אני אפיל אחר כך את הכל, אני אחר כך אסביר, אתה בינתיים תחשוב למה לא יכול להיות שתי עוצמות של בו זמנית. המילה עוצמה בכלל לא מסתדרת לי פה. אני יודע. מההתחלה. עוצמה זה בכלל. למה לא יכול טכנית, ברגע שיש, יש גם אין, פוטנציאל של יש, פוטנציאל של אין. לא, יש משהו לפני כך שכדאי שתבין אותו. אוקיי. תסתכלי. בשביל שהמוח שלך יבין משהו, הוא צריך, המשמעות שלו נגזרת מדברים אחרים. לדוגמה, נגיד, המושג שולחן. מה, יחסי? יחסיות כאילו? תקשיב, את רואה שולחן. כן. יפה. אם היית, מה את יודעת על השולחן? איזה דברים? יש לו משמעות עבורך למילה? שאני אומר לך שולחן, יש לזה משמעות עבורך? יפה. המשמעות שלו איפה נמצאת? מחוץ עלו. מה זאת אומרת? אם נגיד הייתי מוחק לך את כל המחשבות בראש, היה נשאר רק מחשבה אחת שולחן, היה משמעות למילה שולחן? לא. יפה, זאת אומרת, אם עשוי נגיד שיהיה משמעות לשולחן, צריך עוד דברים, נכון? יפה. יחסיות, כאילו, אוקיי, זה יחסית לזה שולחן. זאת אומרת שכשאת חושבת על שולחן, את חייבת לחשוב על עוד דברים, כי אם את חושבת רק על השולחן, השולחן לא כשעצמו מה הוא בכלל, מה זה שולחן? אוקיי, הבנתי שלא יהיה לו משמעות. עכשיו, רגע, שנייה, עכשיו. נגיד המוח שלך צריך להיות מסוגל לחשוב שאין כיסא. לא אמרתי שהוא צריך לחשוב שפה אין כיסא. עם זה אני לא מסכימה. שלא מסכימה, רגע, לפני כן, מה הבנת אותי? לפני כן מה לא מסכימה? אני לא מסכימה עם זה שזה תהליך של מחשבה. מה זאת אומרת? אני, בשביל לזהות את השולחן, אני, יש איזושהי תהליך חשיבה שנעשה אוטומטית, שאני חושבת שיש שם שולחן, אני חייבת גם לחשוב שאין שולחן. זה בכלל לא תהליך חשיבתי. יש שולחן, זה אומר שגם אין שולחן. אז יפה, זה אומר את זה, זה גם מחשבה. השנייה, זה אומר, כן. את לא קוראת לזה מחשבה, תקראי לזה ידיעה, בסדר? ידיעה פנימית, בסדר? תגידי לזה תובנה בסיסית. תקראי לזה תובנה, תגידי תובנה בסיסית, זה ברור, כאילו, אוקיי? אז אנחנו קוראים לזה פה מחשבה. זה רק מילה, יכולנו לקרוא לזה ידיעה בסיסית, הנחת יסוד, אמונה בסיסית, זה כל מילים שונות של אותו דבר. להגיד למה אני חותרת אבל? למה את חותרת? לזה שאני חושבת שאני לא יכולה לחשוב שיש שולחן, ובו זמנית לחשוב שאין שולחן. אני שלא מסוגלת. זה מה שאני אומר. טכנית, אני יכולה... אני אומר שאי אפשר... אבל אתה מדבר על עוצמות. אז אני אסביר למה אני כן מתכוון. זה מתבטל, אם חשבתי שיש שולחן. אני אסביר למה אני כן מתכוון. תקשיב, אני אסביר למה אני כן מתכוון. תסתכלי, אם את רואה במקום מסוים, את אומרת, יש פה כיסא. בשביל שיהיה משמעות עבורך ליש פה כיסא, תסתכלי, יש פה עת. משמעות? מה זה משמעות? אתה מבין למה אני מתכוון? כאילו... מההתחלה. איך הגענו במשמעות? מההתחלה. טכנית. מסתכלים, את רואה פה עת? כן. בואי נניח להגיד שמסתכלת על העת הזה דקה. אני דקה הסתכלת על רצוע. עכשיו, במשך כל הדקה הזאת היית מודעת לזה שיש עת, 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 נכון? נכון. יפה. עכשיו, בשביל לחשוב על... בשביל שיהיה משמעות ברגע מסוים למילה עת, צריך שבאותו רגע תחשבי על דברים אחרים. אז אני אסביר עוד פעם. אולי כיוון אחר, כי אני לא מבינה איך אתה מגיע למשמעות פה, מה הקשור? תראי, יש פה קודם כל הקדמות. אני יכולה לעשות את זה? פיזי? טכני? אני מסביר לך עוד פעם. גם לראות את וגם לא לראות את? כן. אני מסביר לך עכשיו איך. באותו רגע? בו זמן? כן, כן, כן. גם אם זה לא נראה לך הגיוני, זה לא אומר שזה לא ככה. הלאה, אני מסביר לך עוד פעם, סתכלי. את רואה את? כשאת חושבת על העת, על כמה דברים את חושבת? את יכולה לחשוב על שני, את יכולה לחשוב על שני דברים בו זמנית? לא. לא רק על דבר והיפוכו, את לא יכולה אפילו על שני דברים שונים. את יכולה לחשוב על כיסא ועת בו זמנית? לא. יפה, אז את חושבת על העת, על כמה דברים את חושבת? רגע, עכשיו אבל אני רואה את בו זמנית. ראיתי עכשיו כיסא ועת בו זמנית. אבל זה באותו חלקיק שנייה? אבל ראיתי תמונה שהיא כבר מכילה את שנייה, אוקיי. לא, אבל גם אם כן, אבל זה לא באותו חלקיק שנייה, היית צריכה לחשוב, אה, זה העת, זה הכיסא. ואז עשיתי עוד חלקיק שנייה שמכיל לשניהם. יפה. הבנתי, אז לא. אז זה שלוש תמונות שונות בכלל. אוקיי, אז אני לא יכולה. יפה, אז בוא נגיד שאת חושבת, מה את רואה פה? את חושבת רק על העת? רק על העת. יפה. עכשיו, כשאת חושבת רק על העת, יש לו משמעות עבורך? יש לזה משמעות? מעבר לזה שאני חושבת על עת כרגע? לא, לא, כשאת... המילה עת. אה, כן. נסביר אותם. כן, כל המילה שיש לי על עת. את חושבת על עת? כן. תסתכלי על קיר, את רואה קיר? כן. יפה. עכשיו, כשאת חושבת על הקיר ועל העת, זו אותו תחושה או תחושה שונה? תחושה שונה. יפה. זאת אומרת שעבורך, כשאת רואה, חושבת על עת, את חושבת רק על העת, אבל עדיין יש לזה תחושה שונה ממתי שאת חושבת רק על קיר, נכון? מסכימה. זה דבר שלא יכול להיות.
כי אם חושבים רק על משהו אחד ולא חושבים על דברים אחרים... לא עושה את זה בו זמנית אבל. את לא הבנת אותי. כי אתה מדבר על המשמעות הזאת. מההתחלה, מההתחלה. תחושה של קיר לעומת תחושה של עת. תקשיבי עד עשר. תודה. זה עושה סדר. אני פשוט, זה רק אצלי ככה, זה לא... זה בעצם כולנו. אתם הבנתם את ההוכחה? כן. אז אני מסביר עוד פעם. הם פשוט תקשיבו, שמעו את ההוכחה הזאת, לפעמים זה לא אומר שהם מבינים, אבל זה אומר שהם חושבים שהם מבינים. הלאה. תסתכלי. וגם ההפך הלאה. הלאה. עת? את חושבת על עת? כן. את חושבת רק על עת או על עוד דבר עכשיו? רק על עת. יפה. תחשבי על הקיר, חושבת רק על הקיר? כן, את חושבת יפה. עכשיו תסתכלי. מסכימה את אישים חושבים רק על דבר אחד, אין לו משמעות בפני עצמו? כן. יפה. עכשיו תחשבי על עין תפוז. אוקיי. תחשבי על עוד עין תפוז. אוקיי. יש הבדל בין עין תפוז הזה לעין תפוז הזה? לא. יפה. יש הבדל בין לחשוב על משהו שאין לו משמעות ללחשוב על משהו שאין לו משמעות? לא. אז איך יכול להיות שכשאת חושבת רק על הקיר או רק על העת, זה שני דברים שונים? הם לא שני דברים שונים. זאת אומרת, זה לא יכול להיות, כי אם היית חושבת רק על העת, אז הוא היה מאבד את המשמעות שלו. אז איך יכול להיות שכשאת חושבת על משהו אחר, רק על קיר, יש לזה משמעות שונה? אם באמת היית חושבת... זה המחשבה, זה המחשבה, זה אומר. תנסי להבין אותי. אני מסכים איתך שכשאת חושבת על העת, את לא חושבת על קיר, וכשאת חושבת על קיר, את לא חושבת על העת. אני מסכים איתך, סתם, אנחנו לא מתווכחים על זה. מסכים איתך שאם כשהיית חושבת על עת, היית חושבת על קיר ועל קיר על עת, לא ההבדל בין קיר לעת, ואז לא היית יודעת שזה קיר וזה עת. מסכים איתך עד כאן, מסכים. אני אומר עוד מידע, מוסיף על זה מידע, אני לא שולל את זה. זה נכון שהיגיון אומר שאם כשהייתי חושב על עת, הייתי חושב על עוד דברים, אז הייתי חושב על עת, לא ההבדל בין הלבנם ולא ההבדל בין קיר לעת, זה נכון. אלא מה, זה היבט מסוים, אלא מה, שאם אנחנו נעמיק בזה, נראה פה עוד משהו מעניין. שמצד האמת, אם היית חושבת רק על העת, ברגע נתון, רק את, אם נגיד אני מוחק לך במוח את כל מה שאת יודעת, משאיר רק את המילה עת. האם היה משמעות למילה עת? לא. אם יש לך במוח המון מידע, תראה לעצמך שאני מוחק את כל המידע, משאיר רק את המידע על העת. לא את המידע על העת, משאיר רק את המילה עת, רק את הצורה הזאת. הצורה הזאת לכשעצמה, אם אני מוחק לך את המידע על כחול, על פלסטיק, על לכתוב, מוחק לך את כל המידע, רק על עת. אני הבנתי ואני מסכים. יש משמעות לזה? לא. זאת אומרת שאם כשאת חושבת על עת יש לו משמעות עבורך, כנראה שתוך כדי שאת חושבת עליו, את איכשהו חושבת על עוד דברים. עכשיו, למרות שזה לא הגיוני, אף על פי כן זה ככה. אלא מה, שאם... מה? זאת לא הייתה הכוונה שלי, אבל... מה לא הייתה הכוונה שלה? זה לא אמור להיות הגיוני, אני דיברתי על משהו אחר. אני דיברתי טכנית על לחשוב על העת, ובו זמנית לדעת גם שבפוטנציאל אין עת, אבל בו זמנית בחוויה שלי. הוא שם אצלך בעת, והוא גם לא שם, יש את החסר שלו שם, אוקיי? נגיד, החלטתי שברגע שיש עת, גם יש את החסר שלו, ממש כאילו מחקת שם את זה, אוקיי? פלוס ומי, לא יודעת, לא משנה. כדי קיים ולא קיים בו שיהיה מנית. משמעות עבורך ליש עת, צריך שתהיה מסוגלת לא לחשוב על עת. או במילים אחרות, שתהיה מסוגלת, אם לא תבין את אני אסביר. לא, אני... או שתהיה מסוגלת לחשוב גם על אין עת. אם הייתי מוחק לך מהמוח את האפשרות של יש עת, סליחה, אם מהמוח הייתי מוחק שאת לא מבינה מה זה אין עת, אז גם לא היית מבינה מה זה יש עת. תארי לעצמך שהמוח שלך ברגע נתון לא היה מסוגל להבין מה זה אין עת. אז באותו רגע הוא גם לא היה מסוגל להבין מה זה יש עת, כי מה זה יש עת ולא מה. אבל אני פשוט לא מדברת על זה, אנחנו מגיעים כל הזמן שם. אז בואי תגידו, מה את מדברת? זה נופל על המשמעות, אתה אומר למשמעות, היא אומרת, לא, אני רוצה... לא משמעות. כן, איך היא שומעת את המילה משמעות, אז היא כבר לא מתבלבלת. היא חושבת שיכולה לתפוס את העת מעבר למשמעות שלה. לא, אני מבינה משמעות. אולי הטרמינולוגיה, המילה משמעות, פשוט עושה לה בעיה, אני פשוט להגיד להבין. בסדר. אולי לבדתי את השאלה שלך. יכול להיות. אז בואי תסביר אותם את השאלה. אני מדברת על האפשרות, וזה קשור למה שבועזן אמר, שטכנית אני יכולה לחוות את האפשרות שיש משהו ואין אותו בו זמנית. זה הכל, זה כל מה שאני אומרת. את חושבת שזה לא אפשרי? אני בטוחה. ודאות, כי... אז אני אומר לך, אז אני... זה מתבטל, אני לא יכולה להיות, אני אתפוצץ או משהו. אני מסכים איתך, זה מה שאני ניסיתי לומר, אבל אני אומר גם את ההפך. עוד פעם, מה האמת? מה האמת? שזה נכון שכרגע במוח האנושי הרגיל, זה נראה שאתה לא יכול לחשוב בו זמנית על יש עת ואין עת באותו עוצמה. אתה לא יכול להגיד, אני בטוח שיש פה עת מ-0, כמה את בטוחה שיש פה עת מ-0 עד 100? 100%. 100%, יפה. אז לא יכול להיות שבו זמנית גם תהיה בטוחה ב-100% שאין עת. אוקיי.
כן, או ב-100% שאין. להיות בטוחה ב-100% שיש אפס עת, או להיות בטוחה ב-100% שאין עת. אי אפשר, זה אני מסכים שאי אפשר. הוא אומר שאפשר, אני אומר שאי אפשר, אוקיי? אני טוען שבשכל שמחוץ לשכל אפשר. בשכל הרגיל אי אפשר. אם אני בטוח שיש, אז זה אומר בטוח... אם אתה בן אדם, אז אם אתה בטוח שיש, זה אומר שאתה לא יכול בו זמנית להיות בטוח שאין. אתה לא יכול בטוח שיש ובטוח שאין בו זמנית. אין אפשרות. כי המוח לא מאפשר, אין, המנגנון לא מאפשר. זה קומפיוטר כזה שהוא לא יכול לעשות את הפונקציה הזאת. אבל אני מסכים, ואף על פי כן, באופן יחסי, כשאתה אומר אני בטוח שיש פה עת, אתה אף פעם לא בטוח בזה ב-100%, אתה בטוח בזה תמיד ב-100% פחות קצת. למה? שזה עוד פעם. זה מחויב. כן. כי המשמעות של היש עת נגזרת מהאין עת. ואם לא היית מסוגל תוך כדי שאתה חושב על יש עת, לחשוב טיפה על אין עת, אז גם לא היית מבין מה זה יש עת. זאת אומרת, כדי להגיד יש פה עת ב-99.99%, אתה צריך לחשוב טיפה ולא אין. או שאני חושבת אותו באותו רגע גם על שולחן, ואז יחסית לעת. נכון, בחלק, בדיוק. אז בחלק שאת יוצאת מהעת, שם את חושבת על, על המשמעויות של העת ועל האין עת. עכשיו, יכולתי לומר לו שזה בזמן אחר, אני אומר שזה באותו זמן. גם אם נאמר שזה באותו זמן, זה עדיין שתי עוצמות שונות. עכשיו... למה זה חשוב להגיד את השני עוצמות שונות? זהו, אני... אתה מדבר על שני עוצמות של שני דברים שונים. עוצמה של יש ועוצמה של אין. יש ואין, אתה יודע מה זה אומר? כן. יפה. השאלה אם אתה יכול לחשוב בו זמנית יש את ואין את באותו עוצמה, או לא? כן. באותו עוצמה יש את ואין את? כן, כן. העוצמה של היש... אתה רואה פה את? כן. מה אתה חושב עכשיו, על יש את או על אין את? על יש את. ומה אם אין את? אתה גם חושב באותו עוצמה? כן. אז למה אתה אומר שיש ולא אין? כי העוצמה של היש והעוצמה של האין, זה שני דברים שונים. מה הקשר? מה שייך לך? איך אתה יודע שיש פה עת? איך אתה יודע שלאין יש עוצמה? אני לא יודע איך אני יודע. אתה יודע שיש פה עת? אז למה אתה שואל? אני סתם שואל. אתה יודע שיש פה עת? כן. איך אתה יודע שיש פה עת? כי אין פה עת. כי אין פה עת כרגע. אתה מסוגל להסביר לי שגם אני אבין, כי אני לא מבין מה אתה אומר. כן, אני אסביר את זה כזה. כשאתה אומר את המילה אני חושב, המילה אני חושב זה החיבור בין יש ואין. המילה אני חושב, באותו רגע זה חיבור בין יש ואין. למה זה אותו חיבור של יש ואין? כי הפעולה שאני עושה כדי להגיד אני חושב, אני לוקח יש ואין ואני מחבר אותם. זה מה שאני עושה. למה? אני הבנתי שאתה אומר את זה, השאלה אם זה נכון. בוא נבדוק את זה. אז הנה, בודקים את זה עכשיו. בסדר. עכשיו, מה הפעולה שאני עושה שאני אומר אני חושב? לא, אני חושב, זה כאילו אני אומר לך שאני עשיתי איזה פעולה שאני תכננתי את המחשבה שלי. אז אני שואל את עצמי, מה הפעולה שאני עושה את זה? מה הפעולה? אז אתה בא, יום, כתוב באיזשהו בספר, שמקום... אתה חושב שזה נכון? כן. אז מה אכפת לכם לכתוב בספר? דבר בשמך. אני מדבר בשמי. אז למה אתה הזכרת את הספר? אבל אכפת כשאני אומר בספר. כי זה פתח לצרות. נכון. בסדר, אז אני לא אגיד, לא כתוב בשום ספר. נכון. תגיד מה אתה חושב. אני הבנתי, ההבנה שלי. מה אכפת למה הבנת? אתה חושב שזה נכון? נכון. אז תגיד, כמו שאתה אומר יש קיר, אתה לא אומר כתוב שיש קיר, תגיד יש קיר, אין קיר, אין קיר. אז אם אני מקים בית חרושת עכשיו של לייצר מחשבות, במחסן של החומרי גלם חייב להיות אין מחשבות. כי אם היה שם יש מחשבות, אז מה שייך בכלל לייצר מחשבות? זאת אומרת, כדי לייצר מחשבה, חייב שיהיה לי אין מחשבה. זה לא נכון. כדי לייצר מקום... זה גם לא נכון, אל תעבור נושא. זה לא נכון. זה לא נכון. בוא נבדוק. למה זה לא נכון? אני אסביר לך. כי גם כדי לייצר אין מחשבה, צריך שיהיה יש מחשבה. נכון. בלי יש מחשבה. נכון. אז האמת היא אחרת, שבשביל לייצר מחשבה, צריך שיהיה משהו שאין בו הבדל בין יש מחשבה לאין מחשבה, אז מן אתה מייצר את היש מחשבה ואת האין מחשבה. אז אתה אומר שצריך לו שני דברים שונים, בו זמנית. יש מחשבה ואין מחשבה. צריך שיהיה חומר אחד. לא משנה אם אתה מתחיל. צריך שיהיה חומר אחד שאין בו הבדל בין יש מחשבה לאין מחשבה, ואימנו אתה מייצר את היש מחשבה ואת אין מחשבה. ולכן, ומקדם אמרת שכיסא הוא לא מכיסא, ושולחן הוא לא משולחן, כי אם היה רק שולחן, אז לא היית מזהה אותו. ולכן, כשאתה מגיע למקום הזה, שאתה אומר, אני חושב, באותו רגע יש הבדל בין שניהם. אני מסכים איתך. החומר הזה זה משמעות? אני אמרתי שאין הבדל בין שניהם. אני מסכים איתך, בשביל לחשוב על משהו, אתה צריך להבין. ואף על פי כן אין, כי אני לא עושה את הפעולה הזאת. טוב, זה כבר התיאוריות האחרות. חדשות שלך. נו? החומר הזה זה משמעות? לא. רגע, אני הרגע רוצה להפריך את מה שאמרתי קודם. תקשיבו. מה אמרנו? אמרנו שהמוח, בשביל לחשוב על יש צריך לחשוב על אין, בשביל לחשוב על אין צריך לחשוב על יש, ברמה מסוימת, לא באותה רמה, כי אם זה באותה רמה, הוא לא יכול לחשוב לא על זה ולא על זה. בסדר? רגע, הבעיה במה שאתה אומר עכשיו, בגלל שזה שני עוצמות שונות, אז זה כאילו מבטל אחד את השני? כן. אתה חושב שאפשר, אתה מסוגל לראות בעין שלך, אתה מסוגל לראות תמונה? כן.
כן, אתה מסוגל לראות תמונה אחרת, כן, אתה מסוגל לראות אותם מחשב, עבדת פעם במחשב, פוטושופ, עבדת. אם אני שם לך תמונה של חתול, מה אתה רואה? חתול. אם אני שם תמונה על זה תמונה של כלב, מה אתה רואה? כלב. אתה רואה גם את החתול? לא. לא. אתה יכול לדעת שיש מתחת חתול? לא. לא, אבל אם אני אעשה שקיפות, אתה יכול לראות שיש מתחת חתול, נכון? נכון. אז תהיה תמונה מעובדת של חתול וכלב, נכון? אבל אתה מדבר על שני. רגע, תן לי לדבר. אבל אם זה יהיה בדיוק באותו עוצמה, אם אני אשים לך תמונה של כלב, מה זה תמונה של חתול? אתה יכול לדעת שתוכלת משהו מתחת? לא, אם זה בדיוק באותו עוצמה, אין לזה משמעות. אבל יש פה משהו של... אתה יכול לראות שתי תמונות שונות באותו... אבל יש פה משהו לא נכון ממה שאתה אומר. אתה מדבר על שני עוצמות של ילד. יש הרבה דברים... לא משהו לא נכון, יש הרבה דברים לא נכונים מה שאני אומר. קודם כל תסביר מה אמרתי לך, תגיד מה נכון. אתה דיברת על חתול ועל כלב, זה שני דברים שונים. וזה שני עוצמות של יש. אתה מקום אומר, חייב להיות... כשאנחנו מדברים על עוצמה של יש ועוצמה שאין, של אין, זה לא שני עוצמות של יש, אלא על עוצמה של אין. עוד יותר גרוע. עוצמה של יש, עוד יותר גרוע. זה יכול להיות שני עוצמות בו זמנית, אותו דבר. עוד יותר, לא. עוד יותר גרוע. מה יותר הפך? יש חתול ואין חתול, או יש חתול ויש כלב? מה יותר הפך? עכשיו אתה מדבר על יש חתול ואין חתול, ויש חתול ואין כלב. מה יותר הפך? מה יותר שונה? אם אני שם תמונה של יש חתול ותמונה של אין חתול, או תמונה של יש חתול ויש כלב, מה יותר שונה? מה יותר הפכים? יש חתול ואין כלב יותר הפכים. לא, יש ואין. יש חתול ואין כלב יותר הפכים. למה? יש חתול ואין כלב זה אותו תמונה בכלל. אותו תמונה? כן, בתמונה של יש חתול גם אין כלב. אז זה אפילו אותו תמונה. אתה חושב שיש... אני אסביר לך את זה אחרת. לך לפוטושופ, תשים שתי תמונות. תמונה אחת יש בכדור, תמונה אחת אין בכדור. אם זה יהיה בדיוק באותו עוצמה, אתה תראה או את היש כדור או את האין כדור. אם זה לא יהיה באותו עוצמה, אתה תראה כדור בשקיפות, נכון? Okay. אם נשים שתי תמונות, נשים תמונה של יש כדור, yeah. נשים תמונה של...